ואומרים שלום לפרשן הפוליטי של עכשיו 14, יעקב ברדוגו, בוקר טוב לך. בוקר אור עידו. ברדוגו, אתמול היית בכנסת, היית שותף לממלכתיות וההתרגשות מפתיחת מושב הכנסת יומו הראשון, אבל כבר אתמול בכנסת פגישת נתניהו וסמוטריץ' ונראה שזה הולך קשה קשה. זה הולך הרבה יותר מאשר קשה קשה. אני חושב שאנחנו, אם עד אתמול הייתה לי עוד איזושהי תקווה של אופטימיות, אז אני אחרי יכול להגיד שאם ביום הבחירות השמאל הישראלי תלה את יהבו וציפה לתגובה מבלד, הרי שמי אתמול השמאל הישראלי יכול לצפות ולתלות את יהבו בבנטיזם החדש שמתפתח בצורה נוראית ויכול לתמוך בסמוטריץ'. ראיתי את זה גם לאורך כל הציוצים, תקוות השמאל הישראלי הופכת להיות סמוטריץ'. בצלאל סמוטריץ' לוקח את האקסטרים של בנט למקומות אחרים, אפשר להגיד בנטיזם על סטרואידים. ברדוגו, אתה רואה מצב שבו לא תקום ממשלת ימין בגלל דרישותיו של סמוטריץ'? התשובה היא כן, התשובה היא כן. לו אני הגברת אורלי עדס, אני רואה אפשרות של בחירות שישיות, ולו אני אנשי השמאל, אני מחכך ידיי בהצלחה, ואני אומר עוד פעם, אין לי מידע לבד ממה שעיניי רואות, ומה שראו עיניי אתמול זה תשובו של הבנטיזם האופורטוניסטי מהרמה הכי נמוכה. אני מכיר את זה, הייתי שם, אני מכיר את זה, יודע לזהות את זה מרחוק מבחינה פרשנית. האופן שבו הדליף בצלאל סמוטריץ' את פגישתו עם בנימין נתניהו, אני ישבתי על השולחן שם בכנסת תוך כדי שידור עם מגי טביבי שלנו ועם טל מאיר, ודיווחנו על הפגישה המתקיימת למטה בין נתניהו לסמוטריץ' עם איזושהי אווירה שאולי הפיגוע הקשה באריאל והחוסר מעש יובילו לאיזושהי התקדמות במסע ומתן. ותוך כדי ישיבתי על השולחן אני רואה את הדיווח של עמית סגל, וזה עושה לך דז'ה וו מוחלט להדלפות שנפתלי בנט היה עושה, חובט מכה בממשלה תוך כדי היותו בה. ככה לא מקימים ממשלה, ככה מקימים איכסה של ממשלה, וזה מה שעושה כרגע בצלאל סמוטריץ'. אני אומר, אין לי מידע, אבל ההדלפה הזו מביאה את הסיפור של האנשים שמימין לימין, שתמיד הפילו את הימין, ואני מכיר את בצלאל סמוטריץ' מצוין. כן. לאורך מערכת הבחירות הזו הייתי איתם, אתמול הפכתי להיות פסימי, וכן, השמאל הישראלי יכול לספור אצבעות, ואני לא אתפלא אם האיכסה שכרגע מייצר בצלאל סמוטריץ' תוביל אפילו לאי הקמת ממשלת ימין, ואפילו לבחירות שישיות. בנט על סטרואידים, בנטיזם במובן השלילי הרע ביותר שראיתי אתמול. כן, ההדלפה חזות הכל. כן, בינתיים ברדוגו, אנחנו שומעים תדרוכים משני הצדדים. בליכוד אומרים שממשל ארצות הברית תהיה לו בעיה גדולה לקבל את סמוטריץ' כשר ביטחון. בציונות הדתית אומרים שנתניהו... רגע, עידו. כן. איפה ראית את התדרוך הזה שמה שאמרת לי עכשיו? אלו התדרוכים שיוצאים מסביבתו של הליכוד. זה תדרוך, לא, אני חלוק עליך. תדרוך של בצלאל סמוטריץ'. זה תדרוך של בצלאל סמוטריץ'. לכן אני מתקומם ביד בשידור. זה תדרוך של בצלאל סמוטריץ'. מה שיקראת עכשיו זה תדרוך של בצלאל סמוטריץ' על מלא, מתוך אותה שיחה שדיברתי עליה כרגע. לכן אתה טועה. אני יכול להפנות אותך לכל הכתבים הפוליטיים, ואני שאלתי אותם, ואני אומר עוד פעם, הייתי שם עוד שעות כדי להבין ממתדרך, ובצניעות יתרה אני יודע לזהות את התדרוך, וזה התדרוך שכרגע אמרת, הוא תדרוך מבית היוצר של בצלאל סמוטריץ'. אז בוא ניכנס רגע לתוכן, ברדוגו. בסופו של דבר, נתניהו יכול, מוכן למנות את סמוטריץ' לשר ביטחון, או שהוא מתנגד לזה מכל וכל?
א', אני לא יודע. אני לא יודע כי לא הייתי בפגישות, ואני לא מקבל אפילו, אני מקפיד לעצמי לא לקבל את התדרוכים ספינים האלה. אבל אני כן יודע. כן. אני כן יודע שבצלאל סמוטריץ' מוציא את האמירות האלה כדי לחבל בהקמת הממשלה, כי לא מעניינת אותו אפילו הממשלה הימנית, וגם לא מעניינת אותו הציונות הדתית, גם כתנועה וגם כמפלגה. מעניין אותו בצלאל סמוטריץ', זה הבנטיזם. אני אשלוט בממשלה עם 7 מנדטים. זה הבנטיזם, השקדיזם בהתגלמותו. אני רוצה להיות שר ביטחון כדי לשלוט בממשלה. כדי שאני לא נבחרתי להיות ראש ממשלה, אבל אני אמרר את חיי הממשלה תוך כדי הדלפות, תוך כדי פעולות, תוך כדי חבלה מבפנים. אני הימין שמימין לימין, כן. שמפיל את הימין. סליחה, בעצם... עם כל הכבוד, כן. אנחנו מבינים טוב מאוד מה קורה, לכן אני לא אופטימי. וסלח לי שאני אומר את הדברים האלה נכוחה, גם במקומות שלכאורה חושבים שחזות הכל היא משרד הביטחון לבצלאל סמוטריץ'. לא היא. אני חושב שזאת היא טעות. חזות הכל היא לא שליטה בממשלה בראייה מאחור. כן, אז זה בהחלט מעניין. שאלה מהאולפן, ברדוגו. קל לא יהיה בממשלה הבאה, תראו איפה הגיעו. הימין, כאילו הכי ממשלה דיאלית שיכולה לקבל, קיבלו, לא יכולים להרכיב ממשלה. תשמע, הכל מלחמה, הכל אישי, כפי שהגדיר את זה ברדוגו, כנראה בצלאל לא הולך להיות קל בממשלה הזאת. זה פשוט היום ורע. אני לא מאמין כאזרח רוצה לראות עוד בחירות בתקופה. זה פשוט מטורף. עוד מעט נשמע עוד פרסונות על הדברים האלה. בבקשה, גדעון ברון, בבקשה. בוקר טוב, ברדוגו. הייתי רוצה לדעת, מה לדעתך הולך להיות המתווה? הרי כל מה שאנחנו שומעים מסביב, זה חלק מהמסע ומתן, ולאיזה כיוון זה הולך? איך נראה לך לוחות הזמנים? אני חושב, זה היו לוחות זמנים עד אתמול ומי אתמול. לדעתי, בצלאל סמוטריץ' ימשוך את המסע ומתן לסוף 28 ימים, יכפה על נתניהו עוד 14 ימים נוספים, אלא אם כן יהיה שינוי אחר באמצע. בצלאל סמוטריץ' הולך בדרכה של שקד ובדרכו של בנט להגיע לקצה ואז לסחוט כמה שיותר, הכל למענו האישי. דרך אגב, חבריו במפלגה לא איתו בדעה הזו, והמשחק עם הרבנים הוא משחק שאנחנו מכירים אותו גם משקד ומבנט. זה אותו משחק, הכל למען הצד האישי כדי לשלוט. 7 מנדטים, היה על סף אחוז החסימה, וזה משחק אחר לגמרי. אני לא אופטימי, אלא אם כן יבוא משחק חדש במשחק הזה. הוא אומר לנתניהו, אני אקבע לך, אתה נבחרת, אבל עם כל הכבוד, אני אחזיק בגרוגורת שלך. אלא אם כן יבוא מבוגר אחראי אחר ויעלה את המשחק, וזה יכול לקרות. אבל בצלאל סמוטריץ' מוליך את המערכת הפוליטית לאקסטרים, ואני אומר לך, עקבתי אחרי הציוצים בלילה של רבים בפיד השמאל, יש להם תקווה, ולתקווה קוראים בצלאל סמוטריץ'. כן, סמוטריץ' מה ש... כן, לסיום, ברדוגו, אני אשאל אותך, אתמול פגישה ארוכה של נתניהו עם רון דרמר, האם הוא שר החוץ הבא של מדינת ישראל? תראה, ראיתי את הדיווחים האלה, בעיקר של ערוץ 12, קודם כל הידיעה הזו על אורך הישיבה היא של מוטי קסטל שלנו, וכל הכבוד לו שנתן את זה, אבל אני יכול כאילו לגחך, ואני אסביר למה. כן. נתניהו הוא ראש הממשלה המיועד. אחד המוחות המבריקים, בעיניי אם לא המבריק ביותר, בכל מה שקשור למדיניות החוץ של מדינת ישראל, הוא השגריר לשעבר רון דרמר. כשאני רואה טילים נופלים בפולין, כשאני רואה אירועים ביטחוניים, אז אני באמת רוצה שראש הממשלה המיועד יתייעץ עם האיש או עם האנשים החכמים ביותר לשיטתו, ואני מחזיק מרון דרמר אולי החכם ביותר במגרש הזה, המנוסה ביותר, מי כמוהו יודע. כשאני רואה הודעות של דונלד טראמפ בארצות הברית שהוא מתמודד, אז מי כמו דרמר מכיר את המפלגה הרפובליקנית. ואין, הקשקוש הזה שהוא בא להיות שר החוץ ואיתו מתייעצים ראשונה לתפקידים,
הוא לא רק קשקוש, הוא פייק עצום. אני יכול להגיד שאין לי ספק שנתניהו התייעץ עם רון דרמר, כי הפגישה אכן התקיימה, על דברים שברובו של עולם, והם דברים מדיניים, אני כמעט בטוח שנתניהו לא עסק איתו בענייני משרד הזה או משרד הזה, שהוא כן ייקח או לא ייקח. זה קשקוש בלבוש, ובעיניי אפילו טעם לפגם להוציא אותם. כן, בטח הם דנו ארוכות בעניינים מדיניים. בוא, על תיקים לא מדברים יותר מאשר 10 דקות. כן, אתה אומר, יש גם נושאי מהות ותוכן ולא רק פוליטיקה וחלוקת תיקים. ולא דפנה ליאל, צר עולמה של דפנה ליאל, כעולמה של הנמלה הקטנה ביותר בפוליטיקה. שצר עולמה, אז היא מדבררת כאלה ואחרים בליכוד שכל העניין הזה. רון דרמר, אם היה בא לקבל את תיק הזה או התיק אחר, הפגישה הייתה מסתיימת גג, רבע שעה, כן. כולל עם קפה ומילות נימוסים. שזה 3.5 שעות, כפי שמסר לנו מוטי קסטר שלנו, אז הפגישה היא בטח עסקה במהות, וזה רק מראה כמה בנימין נתניהו עסוק במהות ובקודש הקודשים של התפקיד, שאליו הוא רוצה להיכנס, כן. אבל יכול להיות שבצלאל סמוטריץ' ימנע ממנו את זה, והוליך את ישראל לעוד תקופה שיאיר כן. לפיד יהיה שם. הכוכבים לא יסתדרו עוד פעם כך. אז זו בהחלט, בהחלט תובנה מעניינת. יעקב ברדוגו, הפרשן הפוליטי של עכשיו 14, תודה רבה לך. תודה רבה, יום טוב. תודה, תודה.